אוקיי, אז אנחנו בהמשך של תרגיל ממבחן 2008. בסרטון הקודם עשינו את סעיף א', עכשיו אנחנו עושים את סעיף ב'. סעיף ב', אנחנו צריכים לחשב את האינטגרל הזה עבור פעם אחת x שווה 1, פעם שנייה x שווה e בריבוע. אז בואו נעבור לדף נקי וצריכים לחשב את האינטגרל. אוקיי, אז אינטגרל, נעשה אותו קודם לא מסוים ואחר כך נציב את הגבולות. יש לנו אינטגרל של ln בריבוע t מינוס ln t בריבוע dt. אוקיי, אז קודם כל בואו נסתכל על ln בריבוע t, זה מן הסתם דורש אינטגרציה בחלקים. בואו נחשב אותו רגע לחוד. אינטגרל של ln בריבוע t, אנחנו מתייחסים אליו כמו 1 כפול ln בריבוע t, ואני שוב מזכירה את הנוסחה של אינטגרציה בחלקים, הסכמה המקוצרת הזאת אנחנו כותבים, אינטגרל של u v tag שווה ל-u v מינוס אינטגרל של u tag v. אז מה שאני רוצה לבצע לו גזירה זה ln בריבוע t, לכן אני אגדיר אותו בתור u, ואז אני באינטגרל הבא אני כבר אוכל להתייחס לנגזרת שלו, אז זה u וזה v tag. Okay. אז u שווה ln בריבוע t וv tag שווה 1, v שווה t אם ככה, וu tag שווה לשני ln t כפול 1 חלקי t. אוקיי, okay. אז בואו נשתמש עכשיו בנוסחה כדי להמשיך את האינטגרל. אז אינטגרל של ln בריבוע t שווה dt שווה. אז uv שזה t ln בריבוע t, פחות אינטגרל של u tag v, פחות אינטגרל של u tag v. שימו לב מה יקרה כשאני אכפיל ביניהם, ה-t הולך להצטמצם, 2 אני כבר מוציאה אותו החוצה, ואני נשארת עם ln t, dt, אז אני שוב חוזרת, אני לא רשמתי את זה כבר, כדי לא שלא יותר מדי בלגן בעיניים, אבל אנחנו נבצע הכפלה של שתי הפונקציות האלה, שני ln t כפול 1 חלקי t כפול t, כן זה לא בתוך הln, רק ה-t הוא בתוך הln, הסיפור הזה מצטמצם ואנחנו מקבלים שני ln t, ולזה אנחנו נעשה עכשיו אינטגרל פה, כלומר אנחנו רושמים את זה בתוך האינטגרל, שימו לב שאני רוצה את הסיפור הזה עכשיו, זה בעצם האינטגרל השמאלי. אני צריכה להחסיר מזה עוד אינטגרל של ln t בריבוע שאפשר לכתוב אותו כמו שני ln t. בואו נסמן כבר גם את זה. נכון? לפי חוקי הלוגריתמים, השתיים יכול לבוא לפה. זה האינטגרל שיש. האינטגרל המחובר השמאלי הוא נותן לי את זה, והמחובר הימני זה הערך הזה. אז אינטגרל של ln בריבוע t מינוס שני ln t dt שווה ל-t בריבוע ln, לא, סליחה, ל-t ln בריבוע t מינוס שני ln t מינוס עוד שני ln t, כן? פה יש לי שני ln t, זה מינוס שני ln t מינוס שני ln t, זה מינוס 4 ln t מינוס 4 אינטגרל של ln t dt. אוקיי, אז נשאר לחשב את האינטגרל של ln t, ובעיקרון גם את זה עושים בעזרת אינטגרציה בחלקים. אנחנו שוב נגדיר את הפונקציה בתור 1 כפול ln t, ושוב נשתמש בסכמה של u v tag שווה ל-u v מינוס אינטגרל על u tag v. ln t זה הפונקציה שאנחנו רוצים לגזור, אנחנו נקרא לה v, הפונקציה שנעשה לאינטגרל, אנחנו קוראים לה u, זה ה-1. אז לא, הפונקציה שאנחנו רוצים לגזור לפי הנוסחה הזאת, הפונקציה שאנחנו רוצים לגזור זה ה-u. אז אנחנו נגדיר את ln t בתור ה-u, ואת 1 בתור ה-v, סליחה פה על הבלגן, אבל הנה תקרה מסודרת של זה, u שווה ln t, ו-v tag שווה ל-1, אז v שווה ל-t, ו-u tag שווה ל-1 חלקי. אז האינטגרל הזה
בואו נכתוב כבר את הכל ונכניס אינטגרל הזה כשיגיע המקום שלו. אז אינטגרל של לן בריבוע t מינוס 2 לן t dt שווה ל-t לן בריבוע t, זה המקובר הזה, פחות 4. ועכשיו יש לנו את האינטגרל הזה, שזה u כפול v, שזה t לן t, מינוס u תג v, מינוס אינטגרל של 1 חלקי t כפול t, שזה 1 dt. כלומר, האינטגרל שווה ל-t לן בריבוע t, מינוס 4t לן t, וכמובן שהאינטגרל הזה הוא פשוט t, אז מינוס 4t. אני לא בסביבת הקבוע, כי אני מזכירה שאנחנו מחשבים פה בעצם את האינטגרל המסוים. האינטגרל הזה היה הפונקציה שלנו, היה fx בסעיף הקודם. אנחנו רצינו לחשב אותו בשני גבולות, 1 חלקי e עד 1 ו-1 חלקי e עד e בריבוע. אנחנו פעם אחת רוצים 1 חלקי e עד 1, ופעם שנייה הערך השני הוא לחשב את t לן בריבוע t מינוס 4t לן t מינוס 4t, בנקודות בין 1 חלקי e ל-e בריבוע. אני חושבת שאני כבר אשאיר את החישוב הזה לכם, אני רק אזכיר ש זה f של סעיף א' בנקודה 1, וזה f של סעיף א' בנקודה e בריבוע. ונראה שהחלטנו.